לשודים, אולם חיים היום ועידן של סימולטורים, שלוש שעות ביום של פרסומות אתם כבר טמפנים, כל הקרוא כבר מוכנים לשר לתוך כיתה תורים, אני מגדל את הדור הבא, הבא את שליח אדם הורים, כל החברים שלי ברפה זה דיקטטורי, ואם צריך אני הולך לחנוק אותך עם קאפרים, לא מאמין לראפרים שנשמעים ממש קלים, כאילו פאק איט לא הייתי שם על זה כמה שקלים, מילה אחת בבלוק שלי ומפתיעים כולם עולים, אם אני בקריז אני מתחיל להיות טיפולים, הצרסנים שותים קפה, המצלמות החיישנים זה באטלים, איך אני מרכיב להם את הפאזלים, שוברים את הקירות ומדעים. היי, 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 חברים וחברות, חברות וחברים, וכל מיני אנשים אחרים ומוזרים, וכל המאזינים, וכל המאזינות, ואני מרוויח עוד זמן בשביל שטליבן יסדר את הקבלים. כן, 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 אנחנו כאן. היי! איפה הוידאו? איפה הוידאו? הוידאו פה, שלחתי לך. בדיוק. נכון, אני צריך לשלוח גם לכם. אני שומע את עצמי. כן, כן, אוחנה את ברקת. שומעים אותך? עכשיו בוא... כן, אני שומע אותך. זה אוחנה, שומעים אותו, איזה כיף. אבל בוא נשמע את מישהו שלא רגילים לשמוע. כי לא שומעים. כן. לא שומעים עדיין. הנה. אוקיי, יש אותנו, יש אותנו. כן, למה להכפיש סתם? איזה וויס, אחי. לא שומעים, לא שומעים. איזה וויס? זה אימונים שעברתי, כן. אז טוב, בוא ככה, אני אתחיל את זה, צ'יק צ'ק, אני אזרוק את זה פנימה. פאקינג אוחנה וברקת, כאן. אפינג דיס ביץ', מדה פאקה. בו בו בו. בגלל לך, יוסי, שהזמנת אותנו. בכיף, בכיף, תפנה לה רק בשם סייד, בי בשידור. בדוק, סייד. ואני לא יעבור את הנזיפה הזאת שוב. סתם, אוחנה, אני חולה עליך, אני ראיתי אותך כמה שניות ואני כבר מת עליך. תקשיב, הוא מפוצץ קריזמה, הבחור הזה. כן, כן, אוחנה זה... זה טוב ששמת אותו בפרונט. מה אתה רומז? שאתה נראה כמו בן דוד של יובל מנדלסון. וואי, נכון! לא באתי לכאן, נסיעה של שם. אבל רגע, אבל יעבר לי זכותי גם שבתחילת השידור נתתי מחמאה, שמעתי לך שאתה נראה כמו שחקן פורנו. אני לא חושב שזו מחמאה בחוגים מסוימים. אבל בחוגים מסוימים זה כן מחמאה. יניב קטן אומר שהוא נראה כמו פבלו אסקובר. נכון, נכון. וואי, נכון! כן. דאם סאן. נכון, של הנטפליקס. עכשיו נעשה פינה, סבבה, נעשה פינה 10 דקות, שרק אומרים למי אני דומה, סבבה? וואי, כן. אתה רוצה לשמוע קטע? נו. כל מרואיין שמגיע לכאן עובר את זה. של אתה דומה אלה, אתה דומה... כששרק וצוקוש היו פה, נו. אז אמרתי לטליבן שהוא נראה כמו השלט של צוקוש. ששרק. ששרק, נכון. ואמרנו לרוישה שהוא נראה כמו צוקוש על אמדי. אני תמיד אומר את זה. ולמצמד שהוא בנזיני על אסיד. אתה יודע, אז כאילו, אז גם אתם כאילו, אתם חלק מהקלאב עכשיו. מי זה בנזיני? זה אחד כזה. ראפר. על אסיד. לא, אנחנו לא... זה נגיד משהו שלא יעבור פה. אני צחקתי, תגיד את הרציני. נכון, אתה אח. אני חייב להגיד, אח, אתה אח על מלא, וככה בואו נצלול פנים. גם אוחנה אח על מלא, למה רק הוא? כי אוחנה, תקשיב, אני ודביר יש בינינו דיבאוורים. כן, דיברנו בוואטסאפ, דברים כאלו, עניינים. אוחנה ברקע כל הזמן. עם דביר תמיד מדברים, אני... אני שומע על זה, פתאום מישהו בא ואומר לי, דיברתי עם ברקת, הכל טוב. כן. אוקיי, אחי. הכל מעולה. דביר, תגיד. חברת חשמל, הכל, דרכי. הכל, אני. אז אוקיי, אז בואו ככה נעשה את זה שנייה. מדובר פה בסופו של דבר על צמד שעקרונית ההיפ-הופ די בנוי על דברים כאלה, אבל בארץ לא ראינו יותר מדי כאלה, שזה מפיק וראפר. טראפר, פרפורמר, תקרא לזה איך שאתה רוצה שנייה. אוקיי? עכשיו. זה, מוזיקה. מבחינת מפיק זה הרבה הרבה אומץ של לבוא ולהגיד, אני לוקח רק מישהו אחד ואיתו אני בונה את הסאונד שלי. כי הרי בסופו של דבר הסאונד שלך עכשיו, אוחנה הוא חלק ממנו, הוא חלק בלתי נפרד מהסאונד הזה. חד משמעית, כן. אז זהו, ומעניין אותי, כי זה בסופו של דבר, אתה יודע, אתם נהיים ביג. אתם כאילו גודלים, ברוך השם, ואתם צוברים את השם שלכם. אפילו יובל התבאס על זה שהיא לא פה. יובל, כן, כן. כן. אני צריך להביא את הנרות ואת התמונה. כן. DM after אחרי הזה. יש לך בדיאם. אתה מבין? אחי, שהיא לא תאכיל אותך חרטות. אני אומר לך, תראה לי את ה-DM הזה, אני אחר כך... היא אמרה לאיזה אירוע או משהו. כן. שהיא לא יכולה להבריז ממנו. בוא נה, אחי, כאילו, יובל וברי... יובל וברי זה שני השמות שמדוברים הכי הרבה בעולם ההיפ-הופ, והם לא הוציאו סינגל אחד, הם כאילו... וואי, כן, נכון. זה נהיה בזכות, כן. זה כמו גל של מתן שרון כזה. גדול, מתן שרונים נכון, כאלה. מתן שרונים. כי אתה מה אתה צריך, חוץ מלעשות מוזיקה ותוכן, אתה צריך שאנשים שידברו על זה, שכאילו, נכון. זה נטו, אנחנו צריכים עוד ועוד כאלה. או, אז אתה יודע מה, בוא נקח שנת הנקודת החשיפה הזאת. אז המפיק בעצם,
איך אתה עכשיו בעצם הולך כאילו, איך, הכוונה שלי, איך מזיזים את זה עוד קדימה עכשיו? יצא אלבום, הוא מוצלח, יש הופעות, ברוך השם, אבל בסופו של דבר, אתם כמו הרכב. למה כמו? כי הרכב, יש לך שלושה ראפרים. אז אחד יכול להוציא אלבום כזה, אחד אלבום כזה. פה יש לך מפיק אחד וראפר אחד, שהם חלק בלתי נפרד אחד מהשני. אז מעניין אותי איך אתה הולך להתעכל בדבר הזה בעצם עכשיו. תשמע, זה גם צריך להבין רגע את הדינמיקה. כאילו, אני ואוחנה, אנחנו חברים כבר הרבה מאוד שנים. כאילו, אנחנו מילדות ביחד. אז כאילו, יש כאן עניין גם שאני חושב שלא ידענו גם לאן האלבום הזה יגיע בסוף. אתה יודע, אנחנו עושים את שלנו, ואנחנו כל הזמן מנסים לעקוף, כאילו, ברמה את מה שעשינו מקודם. איכשהו להתפתח לכיוונים מאוד מפתיעים. ואני חושב שגם האלבום, גם האלבום שהוצאנו, ולפני זה הוצאנו סינגל שנקרא בוודאי, תשמע את בוודאי, תשמע את האלבום, אני מת על בוודאי, כן? כן. אבל האלבום יש לו צבע כאילו... וואו, האלבום הוא מדהים, אני חייב להגיד שזה כאילו, נגיד היום בדיוק שדיברנו, הבנתי שדיבה בעצם מכוון עליך, מאוד. אני נגיד לא ידעתי... כל השירים שלי באים כאילו. אז זהו, שלא, זה מה שאתה מדבר וזה מה שאני אוהב, אתם הרי סאונד מאוד אומנותי. בסופו של דבר, אתם לא הטראפ הרגיל שיש פה, לא יעזור, אתם לא משהו רגיל. באוזן. אני הייתי בתוך תל אביבים, אגב, כל הזמן הזה. באמת, אתם כאילו... יש לכם פוטנציאל להיות תל אביבים. לא, הם כאילו... יום יבוא ואתם תהיו תל אביבים. שאלת אותם מכבי חיפה, הם משחקים. כן, משחקים, בעזרת השם. וואי, נכון, היום חיפה משחקים. נו, בסדר, אני עוד בתואר של חונה חוי. הקיד זה... הייתי חולה על מכבי חיפה פעם, חברה. שהיית שעה שם את יוסי... אתה חולה על כל מי שהאורחים אומרים. לא, הייתי אוהב את מכבי חיפה. מכבי תל אביב, אני לא הייתי אוהב, למה? אל תאמינו, לא, שבוע שעבר דיבר על מכבי תל אביב. לא. שבוע שעבר לא קיבלו, לא דיבר על מכבי תל אביב. נכון, שבוע שעבר... לא משנה. anyway. כן, anyway. אז אוקיי, אז אנחנו כבר צללנו זה, כבר צללנו זה מאוד עמוק מהצד שלו. מהצד שלך לעומת זאת. אתה בסך הכל הפרונט. אתה פוסטר, אתה אחלה של פוסטר, אתה גם, אתה חיית במות, אתה פאקינג שברת עצמות. אתה כולך מפורק, אוקיי, כאילו בוא נדבר על זה שנייה. מדובר פה על שברי אדם שעומד מולי, ואתה יודע, כן יכול לבוא לך מצב שיגידו לך, תקשיב אחי, בוא תעשה משהו עם X, Y, Z. אתה חושב שאתה תצליח לשמר את הווייב הזה? כי אתם גם כמו שמעתם, אתם שותפים. למי שלא יודע, כן, אתם שותפים? אנחנו לא שותפים, אנחנו לא גרים ביחד. אתם לא גרים ביחד? לא, האמת שאמרתי לך את זה בחוץ, כאילו, אתה היית... אני מסתול הייתי. אני מסתול הייתי, זה לא מסתול. אני מסתול היית, זה אני אתמול היית, זה מסתול, נו. אנחנו לא שותפים, אנחנו גרים אחד ליד השני, כן? עברנו, עשינו את אותו מעבר. זה מה שפספסתי אז. כן. אוקיי. אז מה אתה צריך אותו? תקליט לבד. הוא זה שלמד אבלטון פה, כאילו. וואלה, איפה למדת? ו-BPM. וואלה, גם אני אמרתי שם. כן, אבל התחלנו לעבוד על האלבום ולא נגעתי בזה מאז. מקסים. מקסים. דוגמה לילדים, לכו לרכוש השכלה. תוכלו לשלם על קורס שלם של לימודים, ואז להגיד, טוב, ברקת יפיק אותי. תשמע, הוא לימד אותי בכלל מה... רגע, למה באמת הלכת איתו ולא לקורס? לא, בהתחלה חשבתי נעשה עם זה משהו, אני עדיין חושב, אבל נכנסנו לעבודה על משום מקום, ואני כזה... אמרתי, טוב, אני חייב לתת הכל, כאילו, אני מאמין שאם אני רוצה להיות בכללי, בחיים, בכל דבר, אתה רוצה להיות מומחה במשהו, כאילו, אתה רוצה למצות אותו, אז לפעמים צריך לזנוח דברים, כאילו, אתה צריך להתעסק רק בו, לשאוף רק בזה, זה עניין של זמן והרגל ועבודה. התפקסות, אתה מתכוון? להתפקס על הדבר? פשוט, גם, מן הסתם להתפקס, אבל להתעסק אך ורק בזה, כאילו, לשים, אתה מכיר את הפרק של בוב סוג? אני מת עליך. מסעדנות ונשימה. אוקיי. אז זה מה שיש לי בראש. כאילו היה לי אז. כן, אהבתי. כאילו... לכתוב את האלבום הזה ונשום. בדיוק. שזה יפה. לפעמים אתה שוכח לנשום אבל. כן. אבל אז הכתיבה הכי טובה בה. כן. זה הקטע יפה בזה. אז זהו עכשיו. אז מעבר לאלבום הזה שהתחלתם לעבוד עליו, אתם גם שוברי במות, מה שנקרא. אתם כאילו... תרתי משמע, אוחנה... זהו, בדיוק. אוחנה פה שלנו קצת בעייתי. אז אוחנה, ספר לי על חוויה קטנה, נגיד סתם דוגמה, אני אזרוק מצב היפותטי, אוקיי? נגיד באמצע הופעה אתה שובר את הלפטופ של מי ש... כמעט שובר. כמעט שובר את הלפטופ. יש סרטון, זה מתועד, הפלתי לו את הלפטופ. כן, אני יודע. בשיר הראשון, אחי. מה, אמרתי לו... איך מגיבים לזה? אמרתי לו, קודם כל אמרתי לו, תיקח את השולחן אחורה, אתה מכיר אותי. עוד פעם, הוא... אה, כאילו הוא אשם. לא, אני לא אשם. אני רק אומר שזה מסיר ממני אחרת, לא משהו. אני רק אומר, תיזהר על השולחן.
לא, בכלי. אל תיקח אותו אחורה, אל תיקח אותו קדימה. אה, כן, זה נקרא. אז פשוט לא יודע. הרגשתי, אני כאילו, כולי עם הקשב לקהל, אתה יודע, לשיר. בוודאי, בוודאי, זה... בום, אני מרגיש שנגעתי במשהו ש... זה מה שאני לא... הבנתי בשנייה ש... זה הגרוע מכל, זה הגרוע מכל שקרה. אז אני מסתכל אחורה, ואני רואה שנפל הלפטופ, והוא דופק לי... הוא בהתחלה לא היה מודע, אבל זה דופק לי מבט. והשיר, אחי, השיר ממשיך. כן. אני עם המיקרופון, ממשיך לשיר ומרים לו את הלפטופ ביד אחד. זה כאילו כמו הנס, זה כמו נס חנוכה כזה. כן. השיר המשיך. שמונה דקות. אחרי איזה 10 שניות הוא עצר ועשינו פול-אפ ועשינו את זה שוב. וזה רק, לא יודע, זה בא לטובתנו, זה בא בדיוק לפני הפזמון עצר. זה היה הופעה שאני הרגשתי כל ההופעה, כאילו, זרמתי, בא לי כיף, אני כל הזמן חושב, איזה מניאק. ככה כאילו. ברור, זה כאילו, זה בקטע של הופעה, זה לקחת את הלפטופ ולהביא לו כאילו... כן, כמו ששוברים גיטרות. כן, לא, שוברים את כל הפרויקט שלנו, ככה. אני מלווה את בן גרנות בהופעות, גם אותו די-ג'י וכאלה, וגם את אדון טליבן פה. אשכרה. כן, אז כאילו, אז אני מבין קצת את הצד שלך בקטע שהשטויות שהם עושים על במה, אבל זה נגיד? וואי, בוא'נה, כל הכבוד שלך לסבלנות. שמע, אני חושב, אני חושב על משהו. אולי תנסו לתת לו משהו שהוא ישבור. משהו, אתה צריך משהו בידיים, כל הופעה, משהו אלמנט, שתשבור אותו בהופעה. הוא שבר עכשיו? לא, לא שברתי, תודה לאל. צדקתי. אבל אתה יודע, אולי זה יעסיק אותך. או שלא. לשבור. או שזה יעזור לך לשבור יותר. יש חדרי הרס, לא? בחדר הרס כזה, לא? כן, צריך לתת לו את זה. אני לא יודע אם בחיפה יש דבר כזה, אבל בחיפה יש בית... לך לאדר, תשבור משהו שיש... בטח יש מספיק בתים נטושים, כאילו. כן. שמע, אתה יודע גם... הקטע הוא שכל הקטע הזה עוד מתחיל לפני, יש לנו איזה ריטשואל כזה בהתחלה של הופעה, שפשוט אוכנה, תן לי סטירה. וזה כאילו... כן, כן, וזה תמיד ברוטלי, כאילו הוא קבל דברים. זה טוען סתירה. פעם אחת הוא נתן לי כזה בסביר, כי גם כולם שמו לזה לב וזה, וזה אמרה, פגנתי לך, וזה אמרתי לו, לא, מה, זה לא חזק מספיק. ולא הספקתי לסיים את המשפט, והוא שחרר לי אחת. גם תמיד יש הרבה אנשים שם, ואני מרגיש שאני צריך להוכיח. לא, אבל זה כיף. תגידו, אבל זהו, כי זה מעניין, למה... רואים עליכם שאתם חברים ממש, כאילו, אחים. רואים את זה. רואים את זה בתקשורת שלכם, רואים את זה באיך שאתם נעים וזזים. ואפילו במקום מסוים, אני חושב שהאקסטרה פרפורמריות שלך, זה נובע מזה שאתה אוהב ככה להיות קצת מכונס. אבל, אני לא מבין, כי בסופו של דבר, תראה, אני מנסה לקחת את זה פשוט בצורה... הוא שכח מה רוצה להגיד. לא, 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 לא. אני יודע בול מה אני רוצה להגיד. כן, אני רוצה להגיד זה. מה שאני רוצה להגיד זה איך הצלחתם להרים קהל סביבכם, ואז הרמתם פסטיבלים בעצמכם. אבל אני מנסה להרים את זה בהנחתה יפה. אוקיי? יש לכם הרבה... הקהל שלכם זה קהל של אומנים הרבה. אני אגיד זה ככה. הרבה מהאנשים ששומעים אתכם בדרך כלל, הם גם ראפרים, הם גם מפיקים, הם גם כאלה שיוצרים ועושים את זה. עובדה, ככה, אין ערך קונקשן וכאלה למיניהם. ואתם הצלחתם להרים עם זה, אני שם לב בהופעות שלכם שאתם בדרך כלל לא תופיעו לבד. נכון. אתם תרימו סוג של פסטיבל, אבל פסטיבל קטן, שנישה מאוד ברורה וידועה. שאלה שמעניינת אותי זה איך אתם הצלחתם לתרגט את זה. כי להביא את ה-40-50 איש להופעה, זה נשמע אולי לכם כמו piece of cake, כי זה חברים שלי. אבל הרבה הרבה אומנים זה מאבק, וזה מאבק קשה. אני הייתי בכמה הופעות של ענקים, עם מיליוני צפיות וכל אלה, לא באו 8 איש. אז השאלה שאותי מעניין זה איך אתם מצליחים להביא את זה למקום הזה. כי עם כל הכיף והאהבה והסטלבט והאישונים, והסבבה, נעשית פה עבודה מאחורי הקלעים. אני חושב ש... קודם כל אנחנו עדיין במאבק, תמיד במאבק. ברור, ה-hustling never stop. גם זה piece of cake, נראה ככה זה כזה... זה תמיד על זה. אבל אני חושב כאילו שדברים עובדים אצלנו בצורה טובה, כי החלוקת תפקידים בינינו ממש ממש ברורה, כאילו, במה דביר מתעסק, במה אני מתעסק, אני נותן לו אמון מלא, הוא נותן בי אמון מלא, וזה כאילו, אנחנו מאוד מכבדים את הסקשנים של כל אחד, וכאילו, אם יש נושאים מסוימים, הוא אומר לי, אוקיי, אני מתיישר לפי זה, וההפך, כאילו. אוקיי, אבל איך זה משפיע בעצם על מה שסובב אותך? זה פשוט העבודה, אתה יודע, אתה עובד, זה יותר כוח אדם שמתעסק ביותר ערוצים. הוא לא צריך לחשוב על הכל לבד, אני לא צריך לחשוב על הכל לבד. ומבחינת השיווק והיחצון של זה והיחץ ואיך נרים את ההופעה ועם מי, זה משהו שאתם מתעסקים בו שיש עוד
אנשים בתוך המערכת. יש איתנו המון חבר'ה. יש לנו מעגל מאוד מאוד גדול. בואו נדבר שנייה. זה צוות כאילו. אז בואו נדבר שנייה על הצוות הזה. יש לנו קודם כל את השותף השלישי שלנו. בום. שזה ליאב. ליאב בן יעקב. ליאב בן יעקב. מונפורד בן יעקב. כן. אוקיי. הוא גדל איתנו, כאילו, אנחנו שלישייה מילדות. סבא? והוא גם זה שעשה לנו את הקליפים של איש זה ושל הנשמה שלי, יחד עם גל כהן. שכאילו, ליאב הוא פשוט, הוא גר איתו אגב, כאילו. ליאב גר איתך. ליאב שותף שלי, כן. אתה מבין, אז הייתי צריך להביא אותך ואת ליאב. לא, היינו צריכים להביא גם את ליאב. האמת שזה היה מאוד מסתדר אם הוא היה פה. כן. אבל בשביל זה צריך שטליבן יבריז, כי אז אין מיקרופונים לכולם. אז נביא מיקרופון, מה הבעיה? כן, אני ואוחנה ככה. פעם הבאה נביא מיקרופון. לא, הוא אח יקר, זה הבן אדם שכאילו, אני חושב שכל אומן צריך מישהו כמו ליאב לידו. למה? מה ליאב עושה? מה הוא לא עושה? תשמע, הבן אדם הזה... לא יודע, סמים עם קלפים. תמיד היה רואה בנו כאילו את המשהו המיוחד הזה, שאנחנו אפילו לא ראינו את זה. כן. מה, אומנותית? כאילו, על הקליפים ועל העניינים? הוא נותן 100% מעצמו בשביל... אוקיי, יאמין בזה. כן, בדיוק. כן, ממש. ועוד הלך איתנו ממש בהתחלה כחבר מאוד טוב. אני לפני זה הייתי בלהקת רוק הזה ב... כשהייתי בתיכון, ואתה יודע, והיה כאילו... מה? מאוד מפתיע, כן. אני בטח אבין את זה בהמשך, אני קצת בדילי איתכם, אבל הוא כאילו... הכוונה היא שאתה הסטריאוטיפ של אחד שהיה לו להקת רוק. אוקיי. דיברנו כבר על יובל מנדלסון. אני מת עליך, אני מצטער, סליחה. אני פחות מת עליך מההתחלה. לא נכון, לא נכון. סתם, לא, באמת שלא. ההומור הוא באותו מקום. לא, הוא סבבה. כי אני יודע כמה אני צחקתי עליך לפני התוכנית באותו כזה, אז הכל בסדר. מה הולך פה? בקיצור, מה שרציתי להגיד זה שהיה לי להקת רוק, וכאילו, אתה יודע, סתם, זה היה הכי בקטנה שיש, ותמיד ליאב היה שם, כאילו, כיתה זין, כיתה ח', הכל, תמיד. כן. והוא כאילו בבק, הוא נשאר שם, לא בקטע רע, שם הוא נשאר כאילו... כמו שאמרת, מה של הקליפים שעוזר להרים, אני מכיר את ההוא. הוא עושה המון, המון עבודה. גם כל מי שמכיר אותנו יודע מזה ליאב. כאילו בלעדיו, בלי בן אדם כזה, ובלי בכללי, החבר'ה הקרובים אלינו, הצוות, הופעות זה דביר. זה דביר. כן, בלי הצוות ראינו אותו דבר. אסקובר, אחי. כן, אחי, אני... אני בוס. אתה התחברת טוב. אתה התחברת ממש טוב. לא יודע, אני פשוט מתבודד. תשמע, אתה גם מוכשר מאוד, כן? עוד פעם, אני לא אגיד, אבל התחברת טוב, כאילו... הבחור הזה מזיז דברים. כן, זה היה... לא, הוא הכניס אותי, הוא הכניס אותי לעולם של המוזיקה, אני רק הכרתי לו כאילו... כן, כי אתה לא מגיע מהמקום הסטריאוטיפי של זה. בוא נדבר על זה שנייה. כן, זה כזה... כאילו, אני יודע שזה... אני בכוונה לא רוצה להתייחס לזה יותר מדי, אוקיי? כי בעיניי זה לא צריך להיות כזה אישו, אבל זה כן משהו שחשוב ככה להגיד שאתה בעצם גיי. כן. אוקיי. שזה משהו לא כל כך בסצנה מוכר. למרות שהראפר הכי גדול בעולם היום הוא גיי, כן? אבל זה לדבר... מי דרייק? לינה זה... אבל כן, גם דרייק, יש... אחלה. תשמע, הפרח הזה זה... בוא נדבר... לא פרח. הלב הזה על הראש, כן, זה כאילו... מישהו עשה... Certified Boy Lover. אני יותר מדי באינטרנט. אז מה שאני בעצם בא להגיד זה, שגם אתה, זה לא בדיוק המקום הטבעי שאתה תלך אליו, ובכל זאת, אם ברק את עצמו, אתה... כן ראית את הפוטנציאל, שזה התחיל כקטע של חבר'ה כזה, יאללה, אני אזרום על זה, בוא נראה מה יהיה, כאילו, בוא נקליט פריסטייל, יאללה, בשביל הצחוק, אתה מבין מה אני אומר? איך זה הגיע אליך? כי זה לא נשמע, שוב, אני לא מכיר אותך, אז זה לא נשמע לי שאתה מגיע מהמקום הזה. אצל דביר וכאלה, כן, אם הוא בא מהרוק וזה, אז אני עוד יותר אומר, כן, דווקא הגיוני שבקסם, איך זה, אתה יודע, עניינים. איך זה בא אליך? או שאתה גם בא להגיד לי, תשמע, אני ממש לא סטריאוטיפ, אחי. קודם כל, אני לא חושב שיש מישהו בתכלס שמשרת סטריאוטיפ, אתה מבין? זה הקטע של סטריאוטיפים. נכון. בכללי גם אני חושב שהיפופ זה כזה... היפופ בעיניי זה ניגודים. אוקיי. ואני בן אדם של ניגודים. אוקיי. והניגוד הזה נראה לי הכי טבעי שיש. ועם דביר זה היה כי... הוא היה החבר שלי למוזיקה, כאילו. שמכיר לי להקות, שאני משתף איתו מוזיקה שאני אוהב. שהיינו עושים כזה... ממש דברים על מוזיקה שהייתה ממש שלנו בעיירה שכוחת אל כזאת, שאתה יודע, מי כבר מכיר את החבר'ה האלה? אז החיבור הזה חיזק בינינו, וכאילו זה היה לי ברור שהוא יעשה את המוזיקה שלי מהרגע שכאילו התחלנו לעבוד והבנו לאן זה מתפתח. אוקיי, כי הוא מכיר הכל, אתה מבין? זה כזה... אנחנו אותו ראש, באמת. סתם מעניין אותי, תגיד, אתה מסמפל?
אני מסמפל, כן. מאיפה אתה מביא את כל הסימפולים האלה, כאילו? יש כל מיני מעניינים, יש כמה שעבדתי קשה בשבילם, יש הרבה דברים שאני ניגנתי, יש הרבה מספלייס, יש הרבה מכל מיני דברים. ספלייס זה החיים. כן, ספלייס זה... כן, כאילו לגמרי. כן, זה כל פעם שאני אומר את זה, אז אם זה מפיק הוא כזה, כן, כזה לא רוצים להודות בזה, אבל... לא, אני ממש סבבה עם זה, כאילו. כן, זה הפך להיות כמו פורנו, זה סבבה, כולנו עושים את זה. יש שם גם קיטים, אתה יודע, שמעיפים אותם. תלוי איך אתה עושה את זה. זה השאלה. אבל שמע, הרבה מזה גם, זה איזה שהם דברים שלקחתי, או אפילו בגיליוטינה יש קטע שפשוט עשיתי כזה... אני לא זוכר איך עשיתי זה אפילו, אז אני לא אעשה, אבל סתם עשיתי איזה קול מוזר למיקרופון, וסימפלתי כזה, סינטזתי, סליחה. עשיתי שם סמטוחה, וזה יצא כאילו משהו ממש מעניין. יענו, אתה בעצם אומר שאתה אוהב להיכנס לסינטזה, וממש בוא כאילו נחקור עד איפה אפשר לשנות את זה ולשחק עם זה. כן, באיזשהו מקום, כן. זה מעניין, כאילו, הגישה הזאת. פחות בסינטזה, אבל יותר כאילו לשחק, לא לקחת הכל כאילו, כן. גריד, אתה יודע, אז זה שיחה של חנונים קצת, אבל... לא, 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 זה מעולה, זה... כי אני אגיד לך מה מעניין. כי אם אתם זוכרים, אם אתם, כן, אם אתה זוכר... אנחנו זוכרים, אני, אושר, וטליבן, מטלקר, כולם זוכרים ביחד. כשכהן היה פה, וגם בנסיעה חזור דיברנו איתו על זה, והוא אמר שבעיניו דווקא גדולה של סימפול יכול להיות נטו הסימפול ולא לגעת בו בכלל. ואני דווקא אמרתי את מה שברקת עכשיו אומר שדווקא אני, כשאני מסמפל משהו, אני מעדיף דווקא באמת לקחת את זה ולנסות... כן, כמה שיותר לשנות אותו ולהפוך אותו כדי לא סתם להוציא אותו החוצה. כן, פחות או יותר, כן. כן. עם זה. עכשיו זה מגניב, כי בסופו של דבר, כמו שאמרתם, אתם הגעתם אזור שכוח אל בצפון. אבל אתה מדבר ככה, חיפה זה מקום קיים. לא, עכשיו הם בחיפה. שמע, ווי, ווי בייק, אחי. ווי פייטם. ליד מנהרה. מעלות ראשיך, אחי. שאוט אאוט. גם זה מקום ששומעים ארבע אנשים בבעלות ראשיך. נותנים בראש. אנחנו כוכבים גדולים, היצור שלנו. זה ליד נרניה, לא? זה אותה סייה. זה היה נעריה. לא, קרוב. כן. נעריה, איך קוראים למי שם? נורית ספיר, לא? כן. גדול. כל החיבורים האלה מדהימים פשוט. המטריקס, הכל מתחבר לי. מי? לא משנה, עזוב. פתיחה של זקנים. בתכנתים. כן, פתיחה של תכנתים יותר. לא משנה. ככה, אז אנחנו נחזור שנייה לעניין. אז בעצם אתם התחלתם לעבוד על האלבום הראשון אחרי שהוצאתם את הסינגל? כן, לפחות יותר כשהוא יצא התחלנו לעבוד על האלבום. אחרי קיים? איך זה כאילו... אחרי בוודאי. אה, בוודאי, כן. בוודאי, כן, אתה זוכר? כן, כן. זה השיר טוב, בוודאי, בוודאי. בוודאי. אז מה שאני אומר בעצם זה שכשהאלבום יצא, אתם כבר היה לכם את הצוות שלכם שמקיף אתכם, שיכול להרים הופעות וזה? כן. אגב, אם תדבר נגיד ולא תסמן עם הראש, ישמעו אותך גם. לא, כי תסיק. נכון. וככה. ראית הפיג'מות? אז מה נשמע, מי אתה שם? כן, הצוות כל הזמן הלך וגדל. כל פעם התווסף עוד מישהו וזה. לא הרבה, כן? זה היה לפני או אחרי שהוצאת את האלבום? לא, לפני האלבום. לפני האלבום כבר היה צוות. כן, הוצאנו את הנשמה שלי ואיש זה, וכבר התחיל להיות כאילו צוות שאיתנו. אוקיי. ובאלבום, כאילו, ארגנו לנו מסיבת האזנה, נגיד, ו... וואלה, מי ארגן את זה? ג'ונו ולירון. ג'ונו ולירון. ג'ונו, מכירים אותו, תקלט באטלנטה, בארץ, באזור שם. הוא חם, הוא חם. זהו, אז כאילו, כבר התחברתם עם מישהו. כאילו, לא התחברתם עם סתם אחד. לא, זה הרבה בזכות האנשים שאיתנו חייב לתת איזה קרדיט. מה הכוונה? זה... האנשים שאיתנו, שוב, אתה מבין, פתאום אני שומע ליאב, פתאום אני שומע ג'ונו. ג'ונו, לירון, יש עוד מלא, וואו, אני... לני שאיתנו. זיו שחר, תוכתי, גל כהן. גל כהן, אח שלנו. שובל חן, לאה צ'ורני, וואו. זה יכול להימשך כל כך. כן, אני מבין בעצם. יואב, אוהבים את כולם. כי עכשיו לא נעים אם שכחנו מישהו. זה פשוט הכי מרגיש שזה חבורת אנשים, כולל אנחנו, גם הם. והם מגיעים לכל הופעה? בטח. מה זה בטח? כאילו... אבל הכרטיסים... מה משלם את הכרטיסים אז? הם נכנסים, מה קרה לך? לא, ברור שהם נכנסים. הם חלק מההופעה. כאילו, הוא הדי-ג'יי. כן, כאילו, זה כזה, אתה לא נכנס, אני הדי-ג'יי. לא, זה הכרטיסים, זה מהקהל, אחי, אנחנו... הם צוות, הם עושים לנו כאילו את הכל, הם, אתה יודע, דואגים שהמקום יהיה כאילו סביר להופעות. זה מדהים בעיניי. ממש, הם אנשים ש... בגלל זה אני מנסה להבין כאילו מה, איפה זה הכל התחיל, כי כאילו, העניין הוא שמדהים בעניין, בקטע שלכם זה שאתם אתם מכונה משומנת שעובדת, אוקיי? אתם לא כמה חבר'ה סטלנים שעשו כמה בנגים,
ווואי אחי, בוא נקים לייבל בשם סטלני רקורדס. וואי, סטלני רקורדס. כן, אבל לא, כאילו זה לא משהו אבל כזה. אבל לא, זה... משהו יותר. לא, יש מישהו שדואג לקליפים, יש אנשים שדואגים להופעות, יש אנשים שדואגים... יש פה תהליך עבודה. עכשיו, תהליך עבודה כזה, אני גם אחד מהתחום, אני יודע, זה עולה כסף. עם כל הכבוד ואהבה בין חברים, זה בסוף עולה כסף. ואז מעניין אותי, מאיפה פתאום אתם אמרתם, אוקיי, אנחנו יכולים להביא מפה את הכסף והצוות יעבוד מאחורינו. אתם הבנתם את השאלה שלי, מה אני מתכוון? איך הרמתם את זה בכזה רצינות? אמון. כן, בעיקר אמון. כאילו מה, אנשים שעושים... במשפחה, אחי, צומחים ביחד, כל אחד בתחום מסוים, בין אם זה החבר'ה שחיים על הצילום, אחי, זיו שחר, שגם צומח בתור אומן ומפיק, ואנחנו עוד עובדים ביחד, ויש לנו גם השראות דומות ומטרות די דומות, אז... מדהים. אותו דבר עם תוכתי. ליה וגל שרצו לעשות, רוצים להתעסק, אתה יודע, לעשות קליפים למוזיקה שהם אוהבים ומתחברים. אז זה נוצר. ליה ויתנו תמיד, כאילו גל זה הבן אדם ש... מה? תרחיק קצת המיקרופון. מקודם תקרר, מקודם תרחיק, מה אתה בא שגיע, אתה בן אדם. אם הוא היה שם את זה שם, אז היה לו... בדיוק, כמו הפעה, כמו הפעה. רק לא ליד השולחן, אני שמעתי שאתה בשולחנות לא מסוגל. בקיצור, אחי, כולם רוצים לצמוח בכל אחד בתחום שלו, אתה מבין? אז זה אינטרס משותף של כולם. או, דיבור. אבל זה לא נשען על אינטרס, אתה מבין? זה היופי. על חברות, על פשוט חלום משותף. כן, זה מה ש... יפה. נשאר טעות. על עזרה הדדית. בעצם, נגיד אם הייתם צריכים לתת המלצות לאנשים חדשים בתחילת הדרך, הייתם אומרים להם, תשמעו, דבר ראשון, תתחילו למצוא אנשים כמוכם, סרוטים כמוכם, וביחד, רק ביחד זה יכול לעבוד. בעצם. אפשר לומר, כן. כל אחד הכי, אתה יודע, שמונים גדולים שגם... תשמע, אם זה לא ביחד, אז זה פשוט הרבה כסף. לא יעזור. או שאתה יודע, כל אחד והדרכים שלו, אבל ביחד זה תמיד, גם בטבע, אחי, זה יותר חזק, זה יותר, פשוט אתה מתפרס על יותר, זה עוד רעיונות, אבל צריך שזה יהיה באמת את החיבור הזה, אי אפשר להסביר את זה. אוקיי, מעניין. זה נשאר. אז בתוך כל הביחד והמלא חבר'ה ואיזה כיף לנו, וכולנו כאן מריצים כיפים אחד עם השני ומשחקים בפלייסטיישן, אוקיי? איך זה שאין לכם כמעט פיצ'רים באלבום? לא, בכוונה, אלבום הראשון. בכוונה, כן. כאילו, אני מסכים איתך שהאגו של אוחנה יכול למלא אלבום שלם. אני חושב שהוא ממלא את כל החלל פה. אני חושב, אני זוכר ש... כמה חודשים לפני ש... ממש, עוד לפני שסגרנו את האלבום, וזה, אני זוכר שאוחנה פעם אחת אמר לי שהוא רוצה כאילו להכניס עוד פיצ'ר, ואני חושב שישר הסכמנו. לא, זה צריך להישאר כאילו ככה. וואלה. ככה, זה צריך להיות אתה, כאילו. נטו. סתם אני אותי, למה הגעת להחלטת המפיק? כי זה סיכון, זה סיכון, למה אתם כבר מחוברים? אתם כבר מכירים אנשים כאילו שהם היו מעליכם. נכון. אוקיי, אנשים שרצו לעשות משהו איתכם. כי זה קרה בעיקר בעקבות האלבום. אבל אני כן אגיד לך ש... כאילו לא שזה היה... לא שאני, סליחה אחי, תשאיר. תשמע, בסופו של דבר... יש כאן עניין גם שהתחלנו ביחד כאילו, אתה יודע, היינו חברים מאוד מאוד טובים מגיל מאוד צעיר. הרגיש לי מאוד טבעי, שאלבום הראשון שלי, וואלה, יהיה אני והחבר הכי טוב שלי, אתה מבין? כאילו, איך ככה? זה גישה מעניינת. אני חושב שזה אולי גישה קצת בגלל המקום, לא בגלל, בזכות המקום שאתם הגעתם ממנו, שהוא קצת מרוחק מכל הסצנה. כן. אוקיי? אז גם זה לא היה נגיש לכם בקטע של, אחי, תשמע, בוא נלך פה שתי רחובות, יש לי את הבחור הזה שאני מכיר, שהוא אחלה ראפר, יש לו כמה סרטונים. בגלל שזה היה פחות נגיש אליכם, אז אני לא חושב שזה כל כך ישר קפץ לכם לראש, אפשר לעשות את זה גדול יותר. כי אני כן מאמין שאם היו עוד פיצ'רים, יכול להיות שזה אני הגדול יותר, לא חושב שזה אני אשאר אותו דבר. כי האלבום הזה בעיניי הוא פשוט אלבום וואו. כן, עוד פעם, שלא יהיה טעות, לא סתם הכנסתי איזה 3-4 שירים כאילו מתוכו לרשימה. נשאר. כן, זה כאילו, זה הלך לאלבום. אבל מה שמעניין זה כאילו, זה עדיין החלטה מאוד מסוכנת של להוציא אלבום שלם עם שתי פיצ'רים, אחד. שזה תכלס פיצ'ר אחד, כן. כן, כאילו... בשני שירים, אבל זה הזיף. זאת בדיוק. שזה אפילו לא מישהו שתגיד שהוא בום. כן. למרות שאהבה. אהבה מלא והוא תותח ואנחנו אוהבים אותו, זהו, אבל... אבל זה לא תגיד שהבאת עכשיו, לא יודע, צוקוש, אוקיי? או הבאת עכשיו טדי נגוסה. הבאת מישהו שהוא תותח, אבל עד כאן. כי זיו זה... איך זה, כאילו, אתם מבינים מה אני כאן? אני אגיד לך, זיו הוא... זה מאוד מאוד... זה לא מסוכן, סליחה שקטעתי אותך. זה לא מסוכן, זה מאוד אמיץ, כאילו, לעשות את הדבר הזה.
אז מעניין אותי מאיפה החשיבה הזאת הייתה, כאילו שמעבר אז עם האלבום מגניב שאני מוצאים חבר שלי. יש כאן גם שילוב של חברות וגם אמונה, כאילו מאוד מאוד. התחלנו עם זיו, כאילו ההתחלה הייתה עם זיו. היינו שלושתנו, לא, כאילו, לא הכרנו אף אחד אחר. אוקיי, מעניין. וזה הרגיש כאילו, הדבר הזה הוא כל כך אישי, כאילו. האלבום הזה הוא אישי. ועם זיו זה מרגיש מאוד כאילו, מאוד שלם. זה היה בטוח, כן, עם זיו. יותר מזה זה כבר כאילו. יפה, אני אוהב את הגישה. זה אישי ו... ולמה להגיד. זהו, מלא מה להגיד, אז כאילו. אז בקיצר, בוא ניתן שנייה אוזן. איש זאב, אוחנה וברקת, וכמובן... שיט, אני לא רואה את ה... זיו, זיו. זיו שחר. זיו שחר. התותח. נשאר ירח מלא על הגב שלי נשאר גאון שאמרו שיפסיר בגישה איך מצאתי שוב את עצמי שם אוכלים שותים מתים דופים בחושך נותן חיוך הזה חודם יושב יש לי פצע אבל אין תחבושת יורה עליהם עד שיהיה תחמושת אתם מכירים את השיר? בדיוק. את מה שהיה עכשיו? אנחנו פה קשוחים. כן, שמעתי פה ושם. אנחנו פה, מה זה אנחנו פה קשוחים? זה אנשים שהם קשוחים, והם פה. בדיוק. אתה קשוח? אני קשוח. הוא מאוד קשוח, הוא עם אחי, הוא פאקינג אסקובר. כן, מה לכן, אה. כן, אני, זה אני. פלטה או פומו? מה? מה אמרת? חברים, אוכל למעבד את זה בגלל משככי כאבים ועוד תוספים. האופטלגין, אחי. טוב, אז רגע, ספר לנו שנייה. השילובים, השילובים. כן. אז כמה פדיחות עוד היו על הבמות? מה הולך איתך? תגיד לי.
מה היה לנו? הולך איתנו. כל הופעה זה חוויה בפני עצמה. כן? אני כבר, אני, אם אין פדיחה, אני אומר כאילו. היה לנו נגיד את בר גיורא. אני חושב שזה קטע שלהם. בר גיורא, מה היה? באיש זאב עד שמה שלהם עלו. כולם עלו ואחד השירים. זה התנתק, כאילו כבר... מה התנתק? קפצו על הדיירקט בוקס, שברו אותו שם, לא יודע מה עשו לו. ואתה כאילו האיש הטכני כל הזמן הזה. כן. אתה צריך לספק את הפתרונות באותו רגע. תמיד, תמיד שיש איזושהי תקלה או משהו, חנה דופק לי מבט, כאילו... מה עושים? מה עושים? מה קרה? למה אין לי מיקרופון? אני לא יודע שיעמוד בתקן הבמה ולא עמד בתקן. לא עומד בתקן. לא עומד. הלאה. זה דיבורי מושב, תקן. אתה לא עומד לי בתקן. תקן ארבע. זה גם של פעם. בדיוק. טוב, רגע. זה יציאה, אין על פעם. אוקיי, רגע, בוא נעצור את זה. עכשיו, נחזור שנייה, אז אחרי שבעצם יצא לנו האלבום, יצא לנו הסינגל, שמענו אותו, איזה סינגל כיפי, איזה סינגל מוצלח. אוקיי? אתם התחלתם להופיע יותר, כמו שאמרנו, הופעתם, העניינים גודלים והעניינים מצליחים יותר ויותר. מתחיל כבר דיבורים על מה קורה עם האלבום הבא. עכשיו, השאלה שמעניין אותי זה, זה באמת הולך להיות עוד פעם עוד משהו כזה? כי זה הגיוני להוציא עוד אחד כזה, הווטנג עשו על זה קריירה שלמה, פה לאוזן בנו על זה קריירה שלמה. כן, אבל זה מעניין אותי, כי מצד שני גם כאילו, אתם אנשים מאוד מוזיקליים. במיוחד ברקט, אותך אני פחות מכיר מוזיקלית, אבל אתה נראה לי איש מוזיקלי מאוד. אוחנה, אוחנה גאון, באמת, כאילו... כן, אבל מה... לא, אני חייב להגיד אבל על זה משהו. הרבה מהפקות כאילו... אוחנה יושב איתי ואומר לי מה, אתה יודע, כאילו, זה מתאים פה, זה מתאים פה. אוקיי, מעולה. כאילו, אוחנה איתי בזה, אני מפיק, אני לא מפיק לבד, כאילו, הוא יושב איתי ואנחנו עושים את הדברים ביחד. יפה, אוקיי. הכל כאילו, ולגבי האלבום הבא, קודם כל אנחנו הולכים להוציא מיקסטייפ ממש בחודשיים הקרובים. זין. כן, אנחנו ממש כבר ב... איפי? בשלבי הסיום שלו, וכבר התחלנו גם להכין חומרים שהם לאלבום הבא. אוקיי. כאילו, אני חושב על השירים שיש שם. מה ההבדל, סתם אני שואל, מבחינת ה-EP לבין אלבום? שמע. מעבר לכמות השירים. כאילו, כשאתה עכשיו שם שיר, אתה אומר, זה ל-EP או לאלבום? מה מבדיל את זה שם? התאריך שזה הוכלה? ה-EP הזה, האמת, ה-EP הזה נוצר מכאילו שירים שלא נכנסו למיקסטייפ מסוים. נכון. יותר קרוב למיקרופון. ואז משאירים, האיפי הזה... אני אומר לך, אם תניח אותו, יהיה לך מה זה קל. אני בטוב, אני בטוב. יותר קרוב למיקרופון. כן, ככה. נו, אז האיפי זה בהתחלה נהיה כזה, טוב, שירים שלא נכנסו למיקסטייפ ספציפי, מסיבות כאלה ואחרות, ואז יצרנו עוד איזה שיר או שניים. ותשמע, אחי, לא יודע, זה לפי הקריזות שלנו. מעניין אותנו כל פעם ליצור משהו שכזה, ש... לא יודע, ידביק אותנו לזה. כאילו, משהו חדש כל פעם. כל פעם זה אחרי כמה סקיצות, יש איזה משהו שאנחנו כזה, טוב, זה וואו, אני לא יכול להסיק לשמוע את זה, וזה okay. משהו שאתה לא יכול להסביר אותו, ואז כל פעם נוטש את זה, ומכיוון אחר, לא יודע, זה כאילו מעניין אותנו ליצור את העתיד, אחי. כתוב, אני אוהב את המשפטים האלה שהוא זורק בסוף. זה באמת, לא, זה לא, זה לא צחוק, כי כאילו, אני מבין גם מה אתה מתכוון, איך שאתה זורק את זה בסוף, זה מסכם את הכל, זה ליצור את העתיד. אבל השאלה מה, אז אם אנחנו מדברים ליצור את העתיד, אז איך העתיד נראה? עדיין באותו סאונד ובאותו מלנכוליה מוכרת, וכאילו, אני לא אתחיל עכשיו מה שנקרא לפרק ביט ביט, כן? אבל על אותו הלך סאונד, או שבניגוד לתיאוריות אחרות. לא, אנחנו עכשיו באנו, לא יודע, באנו לנסות משהו אחר, וה-EP הוא קונספט כזה, לעומת האלבום שהוא קונספט כזה. אתה מבין את השאלה שלי? מה אתה אומר ברקת? אני חושב ש... אני רואה אותך שקוע במחשבות עמוקות. כי גרמת לי ממש לחשוב, אבל... אתה כזה... 12. 7 או 30. משום מקום היה נורא אנחנו, שזה גם בהפקות וגם במילים, כאילו... הרבה מהדברים שאוחנה מדבר עליהם, שמע, אני איתו כל החיים, כאילו, אני לגמרי מבין, אתה יודע, זה נוגע גם בי. ואנחנו מביאים אלבום שהוא שוב, הוא אנחנו לגמרי. אוקיי. יש לנו כמה הפקות כבר שאנחנו יודעים שהם שם, כי זה פשוט משהו יוצא דופן מבחינתנו. אנחנו מכינים משהו מאוד מעניין. אני יכול להגיד לך שאני לא מוכן, וגם אוחנה איתי, אנחנו לא מוכנים להוציא משהו אם אנחנו לא חותמים עליו שהוא ממש ממש טוב. כאילו בקטע שתקשיב. בעינינו, כאילו...
כן, אנחנו חותמים, זהו חנה וברק. כן, בדיוק. זה יפה, למה יש בזה כזה, כמו שדבר שאתם אמרתם, פוקוס מאוד מאוד גבוה על המוצר המוגמר. כן. אני עומד מאחורי כל פינה בתוך זה, ומעבר לזה גם, אני אוהב את זה כי זה משמר את הערך האומנותי של זה יותר. בזמנו דיברו אז עם ריזה, אני לא יודע אם אתם זו מכירים או... כן, בטח. אבל אמרו לריזה, למה כל הפרויקטים של רדמן, ו... לא רדמן, סליחה, של מתודמן, גוסט וזה, למה אתם לא שמים את החותמת של הוו? אז הוא אמר, כי זה לא ווטן קלן, זה כאילו... הווטן קלן זה כשכולנו יושבים באולפן באותו רגע, וזה הרמה, האיכות סאונד שאנחנו עושים, ופפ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 פ
כי בעצם יש מצב שאם אני שומע את אוכנה עכשיו בפיצ'רים, סתם זורק את זה לאוויר, כן? עם רוישה, לדוגמה, אני אשמע את אוכנה קצת אחרת דווקא. ואני יודע מתי לזהות את זה, מתי זה אוכנה וברקת, ומתי זה לעומת זאת, נו, אוכנה פיצ'ר במקום מסוים. אתה גם חושב ככה, אדון אוכנה? גם, אבל גם שכל... אני חושב שחלק מהעבודה שעשיתי ואני עושה, זה שבכל סטייל, עדיין נהיית כאילו את אותו אוכנה. כן, על אותו אוכנה אנחנו מדברים. אבל כן, כאילו, ברור, צריך להתאמע. תראה, אתה דמות, אי אפשר לקחת את זה. אתה מבין מה אני אומר? זהו. כאילו, כשאתה מגיע, אתה פה. הנה, אני בעצמי, כאילו, אנחנו מכירים מהרגע לרגע, ואני אומר לך אלף פעם, אתה דמות, אחי, אתה כאילו. אני חושב ש... אני לא אתחיל לזרוק שמות, אני כן, קוסמק, צוק, קוש, רוישה, המצמד ו... אולי, לא יודע, אולי, לא, זהו, הם ברמת הקריזמה שיש לך. כאילו, שאני אומר, זה קריזמה של כוכב שיש. וזה מגניב, ועוד פעם, כי אתה דמות. אבל זה, אבל מעניין אותי איך הדמות הזאת יכולה לצאת גם יכולה לצאת מהסייף זון שלה. כי כן אנחנו נרצה לשמוע את החיבורים האלה, בתור קהל אני אומר. אני באתי אליכם מהמקום של הקהל. אנחנו לא הכרנו לפני. וזה מה שמעניין אותי, כאילו, האם אני יכול לשמוע אותך בפיצ'רים? האם אני... יכול להיות שאני אשמע הפקות של ברקת עם אחרים. מעניין אותי. מעניין אותי אם ברקת זה יהיה אותו סאונד, בלי אוכנה פתאום. א', זה קורה. אנחנו עושים דברים עם אנשים. דבר אליי, תן שמות. name drops, man. עכשיו היה לי עם קנדריק למר, היה לי עם... כן, אני שמעתי את זה, זה היה יפה. לא, אני... האייסאפ, אתה צריך לעבוד על הסנר. על ה... מה? עם האייסאפ רוקי. אז הסנר שם, הוא קצת... כן, כן, לא, זה סיפור ארוך. רציתי. לא, אבל זה קורה, ותשמע, אין לי את ה... כאילו זה, אני הולך להגיד משהו שהוא כאילו קצת גדול, אבל אין לי, אני יישב עם חבר'ה אחרים באולפן, וכמה חברים מאוד טובים שלי, אבל זה אף פעם לא יהיה סשן עם אוכנה. מדהים. לא בקטע עכשיו של סשן הוא פחות טוב או זה, הסשן יכול להיות טוב, אבל זה... לא, אתה מבין, כאילו, יש הרגשה של בית כשאני עושה את סשן עם אוכנה. בא לי להיות גרופי של, של אוכנה מברקת, נשבע לך. אתם פשוט דוגמה מתאימה לחברים, כאילו. זה אח שלי, אחי, הוא לימד אותי כל מה שאני יודע על מוזיקה. וכנה לפוך. לעשות מוזיקה. זהו, אתם נתקלתם אולי במחסמים מסוימים, בגלל שבואו, אתם לא הסטריאוטיפיות של ראפרים, בין אם זה להטאב ולבנבן. כאילו, לא, באמת אני אומר, כאילו, בואו, הגעתם לתל אביב, הגעתם לתל אביב, בואו, כאילו, כל פלורנטינרים כמוך, סבבה? אוקיי. אשכנזים עם זקן. אוקיי. אתה אל תתלהב, אחי. כי חצי מבבלי נראים כמוך. סבבה, אתה כמעט הבבלי, אני כמעט פלורנטין. אבל העניין הוא כזה, כאילו, הגעתם לתל אביב, ואתם יודעים, באתם להופיע, ולא אמרו לכם, כאילו, וואלה, מגניב הקטע שלכם, אבל אם אתה רוצה FFF זה פה, אתה יכול להופיע פה, ואם אתה רוצה, הבוטלג זה שם. כאילו, אתם מבינים מה אני אומר? כן, אבל לא... אתה לא... נראה לי פרצוף של אין לי מושג על מה הוא מדבר. כי אף פעם לא באו אלינו ואמרו לנו... מה, אף פעם לא נתקלתם בשום מקום? לא ב-FFF ספציפית. לא, כן, לא ספציפית, בגישה, כאילו... בעניין הזה שהסתכלו על זה בעין קצת כאילו אחרת? לא, יכול להיות שאני פשוט יוצא כאילו בקטע של וואלה, מעולה, אז זה לא קיים בהיפופ הישראלי. אבל נגיד בהיפופ האמריקאי זה קיים. ובענק. כאילו מה, פה זה לא הבמה שלך? זה לא... לא אגיד לא הבמה שלך, אבל אתה מטרה מאוד קלה. למה? אני? כן? לא, אף פעם לא נתקלתי ב... הייטינג וכאלה? לא. זו השאלה. לא, תפו תפו. לא, יכול להיות שקצת. מה זה תפו תפו? כאילו מי ששונא, שיזדהן, אבל צריך לתת כבוד, ואז אתה בא בגישה הנכונה, אחי.
כאילו, אתה בא בעצם מהמקום של הסקילס, של בוא נראה אם אתה יכול לקחת אותי בסקילס, ואז לדבר. לא, תשמע, אני מסתכל, אחי, מה זה תעשייה, מה זה גיים, מה זה סצנה, מה זה זה, אחי. בני אדם, בני אדם לפני הכל, אחי, מתחברים, חיבור. כולנו פה בשביל מטרה מסוימת, ואם אנחנו מתחברים, זה צריך להיות מטרה שיותר גדולה ממני וממך ביחד. וזהו, אני בנתיב שלך, אני בשלי. עושה מוזיקה שהיא לא, אתה יודע, לא לדבר כל היום על זה שאני להט"ב. כי יש לי, אני מדבר על החיים, אנשים חיים בסוף, אחי, את אותם חיים. יש לך עולם לא מעבר לדבר אחד. כן, ברור. זהו, אחי. כן, לגמרי, ברור, אתה הרבה יותר מרק זה. זה ברור, כאילו. ונראה לי שאנשים באמת, תשמע, אנשים מתחברים לזה. נכון, האמת זה אדיר. וזה, בעיניי זה ברכה, אני לא צריך, זה בונוס. כאילו, אני רק רציתי להגיד לעצמי, להצליח להגיד לעצמי, כאילו, מה אני מרגיש, מה אני רואה, מה אני מביט, ואז אנשים אחרים. גם רואים את זה. ולא אכפת להם בכלל. כן. וזה נותן להם כאילו, הם רק אוהבים אותי יותר. אוקיי. אני לא יכול להתלונן. אתם, יש לכם אחים ואחיות? סתם אני יודע. כן. כן. אתם הקטנים? אני הבכור. אני הקטן. אתה הבכור? כן. ואני הקטן. אוקיי, סבבה, אני רואה את זה. כן, אוקיי. לא, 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 אתם, זה משלים את זה. זה אדיר. יכול להיות. כן, לא, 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 זה כאילו, כי... וואי, אתם גדולים פשוט. לא חשבתי על זה. איך אני מביא אחד כזה? וואלה, זה ליאב. שאלת את ליאב. אתה מאוד, אתה רואה, בבקשה. אתה תגידי שגם... רגע, אנשים עכשיו מרגישים כאילו... אנשים מרגישים קצת... התמונה במסך גם אותו דבר? לא, בוא נראה את מה שלך. מה שקורה עכשיו זה שאנחנו מראים את הכיסויים לפלאפון שלנו, שזה אלבום שלנו. כן, זהו, לכל המאזינים שלו... הנה, הוא מראה. מה אתה מראה את המרץ? שאי אפשר לקנות את זה. תלוי כמה יציאו, אתה יודע. יש שם על דבר. זה שלך. אתם מפוצצים בסווג, איזה תותחים אתם. כן, בוא, תמשיך. תמשיך מה? יפה, אהבתי. תמשיך כבודו. כן, תמשיך כבודו. התחלנו בדיוק... אז אוקיי, לא, דיברתי על זה שזה מתחבר. התחלנו בדיוק... אח קטן, אני חושב שזה מתחבר. אבל אוקיי, בסדר, אז בוא נמשיך עם זה שנייה. אז הגענו לתל אביב, והתפוצצתם גם בתל אביב לפי דעתכם, או שאתם כאילו יותר בסצנה הצפונית? האמת שיש, אני מרגיש את האהבה בחיפה, מרגיש את האהבה בתל אביב. כאילו אנחנו נגיע להופעה בחיפה ונקבל טירוף של הקהל. טירוף, באמת. סתם אני הולך עכשיו, היה לנו מישהו שעשה פוגו בחיפה ונפל על נכים על כיסא גלגלים. אתה מבין? היה לנו בתל אביב אנשים ש... אתם פשוט שבק שם לך חדשים, כאילו תמיד בהופעות שלכם קורה משהו. בדרך כלל זה לא אוכנה, אבל... כן. לא, אני, יש לנו עוד חבר שהוא נהל את הפוגויים. יש לנו... יש לכם מנהל פוגויים. רגע, רגע, זה... הוא פשוט... רגע, רגע, מה הולך פה, רגע? מנהל הפוגויים שלו. מנהל הפוגויים מוסמך או שהוא כאילו חלטוריסט? מוסמך. פותח מעגלים בזווית. אתה לא מבין. קודם כל, הוא מאוד גבוה, סבא? אז אתה לא יכול להתעלם ממנו. הוא בא, הוא אומר לך... וואי. הוא אומר לך, בוא פוגו, לא רק זה! זוז! הוא פותח מעגל, יאללה כולם, ומרים את כולם, מטורף. וכולם לא רוצים! הוא שבר את האצבע של הרגל. כן. בהופעה של דור, הוא נתן את זה ביתיו, אז בהופעה שלנו, עוד יותר גרוע, דרכו עליו. רגע, אמרנו את השם שלו? זה מצחיק, יובל, אחי. יובל. אין, אתה מבין, הקהל, אחי, זה... מנהל הפוגו. הקהל זה הברכה הכי גדולה, אחי. כן, זה באמת... אני הבנתי שההופעות שלכם זה כאילו פירוק, זה אני הבנתי כבר. גם, אני חושב שיותר יפה מזה זה שיש לנו כמה חבר'ה בקהל שהם היו כמעט בכל הופעה שלנו. כן. היה לנו איזה 9 הופעות כל הסרבר הזה, משהו כזה. 10 הופעות. 10. או, עם הפרטים. כן, אני לפרטים. אני חושב. לא, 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 זה לא אשמתו, פשוט התעלף באמצע השמינית, אז הוא לא זוכר אותה. יש מצב, אחי. התעלפנו פעם בהופעה, היה משהו כזה? אני כל הופעה יורד, אחי, כאילו אני עוד שנייה מקי. תמיד. ברור. ברור, אתה עם כל השטויות שאתה עושה. אתה יודע, היה לנו איזושהי הופעה בחיפה, ש... איזה? בגולדבונד. שהתלהבתי כל ההופעה, ואמרתי לכולם, וואו, אני... הבאנו פירסרית, ואמרתי, וואו, אני בסוף ההופעה, אני הולך... סוף, הופעות פאנק. הבאנו פירסרית, מה היא עשתה? היא עשתה פירסינג לכל מי שבא, אתה רואה בן אדם כזה, יו, אני מתה לשעות, איי! אני ממש יצאתי גבר, אמרתי, אני הולך לעשות עכשיו הגיל, אני הולך להתלהב וזה, הלכתי לעשות הגיל. קיבלתי אינפקציה. התעלפתי במקום, כאילו, היה שם, ועוד התלהבתי. הייתי גם שיקור, והלכתי והתלהבתי, היי, התעלפתי, עשיתי הגיל והתעלפתי, כאילו, הכי רוק אנד רול שיש. רואים אותו פה עם מוגלה כזאת. שלא תגידו, פוסיז! עשינו, אני ואוחנה עשינו. אני עשיתי הגיל ססובר.
גדול. וגם ליה וגם תוכתי. אה, שיט. טוב, בוא'נה, תוכתי הזה מתפוצץ עכשיו בכל מקום. אח שלה. אחי, לא שמעתם כלום. כן? כלום, אני אומר את זה לכל מי שמאזין, מתוכתי לא שמעתם כלום, הוא עובד על אלבום. הכי חשוב שאתם תעבדו. וואי וואי וואי, גיים אובר הבן אדם הזה. כן, ליבור, תוכתי עכשיו, תפו תפו תפו, אנחנו הולכים להוציא איתו דברים חמים, וזה עוד על קצה המזלג, כי הולך לקרוא דברים גדולים מאוד איתו. כל הסצנה הזאת בצפון מבעבעת רצח. כן, פסר בחם. אתם נותנים שם בראש כולכם. כן, יש עוד חבר'ה טובים. יש עוד חבר'ה טובים שם חד משמעית. רגע, תוכתי זה מהצפון. עכשיו הוא יהיה בצפון. עכשיו הוא יהיה בצפון. הוא עובר לחיפה, מכפר סבא. אה, נו מהצפון. תקשיב, אני והוא הולכים לעשות. אדוני כבר אוכל. ואין אותו. אדיר. כן, בוא נמשיך שנייה. כן. וואי, יש עוד 10 דקות, אחי. כן, יש עוד 10 דקות. יש עוד שיר שלהם לשמוע, לא? בוא ננגן את דיבה, יש לי כמה שאלות עליו. יאמן, אחי. כן, שומעים אותך אדון תליבה. יש רק חוק אחד בזה שאין חוקים, הלילה רק התחיל, כולם מחוקים. וואלה יש לי כוח, רץ למרחקים. רגע, יש לך מה לומר, אנחנו מחכים. אם כולם מסתכלים, אני דופק להם מופע. יש מלא על הקהל ורק אחד על הבמה. יש אנשים בכל מקום, אני נתחם על המקום. שלי שום מקום לכל מקום, ושימשיכו לחכות לי בוקקת מאוחן הזק וקורות לי. קולות בראש לא מסיקים לקרוא לי, אינסטגרם דפק אותי שמישהו יעזור לי. יעזור הזה דפק אותי שמישהו יעזור לי. אני כוכב הכנסתי גולי, משוגע נכנסתי יולי. אני סטלין עם הסלולי, פייסלים וגודל רולים. וזה אף פעם לא נגמר, אז אני אף פעם לא נגמר. הכל מרגיש מוגזם, אני כבר לא מרגיש כלום. אם אתה מרגיש מוזר, תן להם שיסתכלו. יש לי צבע מיוחד, כזה שעוד לא גילו. לא מכאן אני חייזר, הם רוצים אותי בכלום. כמו דנה קשיר, כמו טוני מונטנה. כל מילה שאמרתי עובדה בשקרה לי אילנה. מפזר אהבה לכולם כאילו הכל סבבה. קיבלתי מזכורת ישר התארגנתי מריחואנה. אתה חי קצת ואז מת, אז חלץ מהסטלבט. נחיגמו במסיבה חבר של הברמל. אבו שחור כמו טליבן, חושבים אני המוות. מודו מכירים אותי, מסתכלים כאילו מה זה. כל היום מחפשים מי יכול להם, חושבים שאכפת לי, לא באמת מה נראה להם. אני טס על הכביש כאילו פורמולה, יש לי את הפורמולה בלי משחקים, מדי לא מומלץ. כולם חולים עליי, אז הגעתי באמבולנס. אתה מרגיש מוזר, תן להם שיסתכלו. היי, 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 יש לי צבע מיוחד, כזה שעוד לא גילו. העולם הזה אכזר, הם רוצים אותי בכלום. זיין על זה, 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 זיין על זה. טרור זה במשך שנים להגיד לאנשים כמו אנשים שבאים ואומרים שאני דיבה. לא יודע למה לא אפילו לי את המיקרופון. אה לא? אופס, כן אפשר לך. אני אגיד לך מה אתה צריך להיות, אני אגיד לך איך אתה צריך לחיות. אז אני אגיד לך איך אתה צריך לחיות. דבר שאתה צריך לעשות מייק צ'ק,
כן. אוי, באמת לא הדלקתי לו. עוד פעם? הוא שבר לעצמו את המיקרופון. שבר... אתה מאשים את הבן אדם. מזל שלא היה לי בלקן. מזל, אתה מבין, זה ראפר אמיתי. הוא ידע מה לעשות מול המיקרופון של הפעל. תדיק אותו. אני לא ראפר, אני בתור ראפר על הפנים. אני טראפר. אני... לפי דעתכם יש הבדל אגב? בין ראפר לטראפר? חושב שכן, בטח, גם לאסטר. ראפר זה קצת רוקסטאר. כן, כזה רוקסטאר, לין, שטויות וחרטות ויותר סמים. חוש טעם לאופנה, לאומנות קצת. כן. לשבירת מוסכמות יותר, זה יותר משהו יותר נועסט ראפר מראפר, כאילו. כן, האמת היא שפעם, נראה לי כשהייתי במסיבת השקה של אחד מהאלבומים של OBD, אז דיברנו שם על ההבדלים, ואני זוכר שאמרתי נתי חסיד, שבעיניי ההבדל בין ראפר לטראפר, ראפר הוא הסוחר סמים, טראפר הוא יכול להיות גם על הכוח. זה ההבדל הכי גדול, זה יותר רוק אנד רול באמת, זה יותר גראנג', זה... טראפר זה הלקוח, כן. כן, זה הלקוח, כן, זה יכול להיות כאילו הג'אנקי, וזה יכול להיות הווידר, ווידר. איזה מילה שמעולם לא אמרו אותה. ווידר. הסטונר, כן, ווידר. סטונר. ווידר, זה נשמע כמו שם של דמות מ-GTA. הסטלן. ווידר, אשכרה, יכול להיות. נכון, דניאל ווידר. היי יו, ווידר, what's up? What the fuck, man? What the fuck? כן, בדיוק, טוב. אז עם כל הכבוד ל-GTA, גרוב סטריט, בודה פאקה. אוקיי, אז אתה בעצם אומר, אני יותר טראפר. אני יותר בכיוון של הרוק הזה. גם זה אני לא אומר עליי. אחי, אני מרגיש שאני אז כאילו... אז מה אתה כן אומר? אומן, לא יודע, אני מרגיש שאני מבטא את עצמי. כאילו, עכשיו אני צריך לשים את זה פרקטית. אני מרגיש שאני אומן, פרפורמינג ארטיסט, אחי. אבל לפעמים, אחי, אני מרגיש שאני שחקן לפני שאני מוזיקאי, לפני שאני ראפר. כן. שחקן. כן. כי אני מרגיש שחשוב לי להביא למוזיקה את התיאטרון. אוקיי, יפה. עכשיו, זה ההסתכלות שאין בכל מקום. זה יפה. זה אולי גם מסביר קצת את אופי הפרויקטים שלכם, שהם יותר ככה תיאטרליים. היינו באותה מגמה, בתיכון, בתיאטרון. ולכמה אתם תזכירו לי? 24. 24. וואי, אתם עוד צעירים, אתם... בואו, אתם יכולים להתפוצץ. אמן, בעזרת השם. כן, כן. כן. אז רגע, אוקיי, אז גם אתה, אז הגיוני, אין, הכל מתחבר. ככל שאני ככה מכיר אתכם יותר, זה יותר מחבר אותי למוזיקה שלכם. אז בעצם, מה שמעניין פה בעצם זה, כמה מהתיאטרון הזה אתם לוקחים? כי בעצם, למה עכשיו זה מתחבר לי? וואי, נשאר עוד 3.5 דקות. למה עכשיו זה מתחבר לי בעצם בכל הנושא של המוזיקה? כי היא מאוד קיצונית. כמו בתיאטרון, שהמשחק הוא מאוד קיצוני, הכל מאוד קיצוני קורה בתיאטרון. כשמדברים, מדברים חזק מאוד. וכנ"ל פה, הכל אצלך הוא מאוד קיצוני. גם הביט, עכשיו מה ששמענו בדיבה, הוא לא היה ביט מסורתי. הסנר מלא פעמים הפסיק, פתאום אין טופים, פתאום יש טופים, פתאום החלפנו מקצב טופים. כן, אני מת על זה. הביט שומר שבת. זה, בדיוק, זה אדיר. זה אדיר בעיניי, ואתה גם יושב על זה בצורה כאילו טייט, פרפקט. ואני רק חייב להגיד לכם שזה כאילו, זה מחבר אותי עכשיו שאתם מדברים על העניין הזה של התיאטרון. אז בואו ככה, זרי זרי, ספרו על הופעה קרבה ו... זהו, אני אגיד, אני רוצה להגיד. ההופעה שהייתה לנו בלוונטין הייתה האחרונה ל-2021. אבל יש עוד מלא זמן ל-21. לא, לא, בדוק, אבל אנחנו ככה, היה, נשים את זה, נסיים בסין. בדיעבד, גם זה יוצא לי טוב, כי אני מחלים מפציעה. כן, אז רגע, מתי ההופעה? זהו, אתם בצמד היחידי בעצם שהראפר צריך זמן פציעות. כן. ממש, כאילו... כמו כדורגל, כמו שחקן כדורגל. כן, אני צריך פגרה, למה? לוחם MMA. אנחנו צריכים להזכיר פיזיותרפיה. רק אני רוצה להגיד לך משפט אחד שאמרו לווינס קארטר, אוקיי? קח אתו. אל תהיה כמו ווינס קארטר, תיקח את זה. כל הקפיצות המדהימות האלה, והדברים המקסימים שאתה עושה, תזכור שצריך רק פעם אחת לנחות לא טוב. כדי לגמור את זה. כדי, כאילו, אתה יודע, לסיים באופסי, הברך שלי נמצאת בבניין השני. כאילו, אתה יודע, ווינס קארטר אמרו לו את זה כל הזמן, אמרו לו, כל הקפיצות האלה מדהימות, רק תיזהר, אח, אוקיי, אתה... טוב, יש לנו איזה דקה ומשהו. חבל, כן. מתי יש הופעה של... 2022. קודם כל, אנחנו עובדים... קיבל שיחה. אנחנו עובדים, לא, אני מחזיק את זה בצד רגע. אנחנו מסמנן אותו. אנחנו עובדים על מוזיקה חדשה. בום. שתצא בקרוב, שזה ה-IP. בום, בום, איך קוראים ה-IP? מטושטש. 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 למה אני לא אכלתי, למה אפשר לחשוב על משהו אחר? מטושטש זה טוב. בום, כן. זה נראה לי קצת מדבר עליכם. כן. קצת. זה מדבר. נוגע קצת. כרגיל. כרגיל. טוב, תקשיבו, אוחנה את ברקת, ברקת את אוחנה, אלוף את אלוף. תשמעו, אני ממש ממש נהניתי, אני יכול לשאות איתכם עוד שעות.
כנל, כן. בוא נמשיך לעוד שעה. תודה שהזמנת אותנו, אחי. כן, באהבה, אתם עוד תבואו אחרי שיוצא איתי. היה לו להקת רוק, אפשר לעשות מטל עכשיו. נכון, היה לו להקת רוק, אפשר להמשיך את הרעיון. רגע, יש עוד דקה. עזוב, בסדר, הקיצר, אז אני אמשיך עם להגיד, אפשר לשמוע את המוזיקה של אוחנה וברקת בספוטיפיי. ביוטיוב. באינסטגרם, אוחנה איקס ברקת. כן, אוחנה איקס ברקת, שני טיפ בסוף. אוף, מלא, ואיפה עוד אפשר לשמוע? אפל מיוזיק. בכל החנויות, בכל מקום, איזה כיף להיות אוחנה וברקת. יאללה חברים, די לך ביתה, זרה קראפ. וגם אלינו להירשם לרשימה שלנו בזרה קראפ. שבאתי הגדול בישראל. 30 שניות על רדיו סול. רדיו סול היא תחנת הרדיו האינטרנטית הגדולה בארץ, המשדרת 24 שעות ביממה, מונה 36 שדרנים, מועברת בשם הוויזואלי. רדיו סול משדר במגוון סגנונות מוזיקה, מגוון גדול של תוכניות, אקטואליה, תרבות, הופעות לייב ואופן, מיסטיקה ודרך חיים, יהדות וסקירת אירועים הישר מהשטח. ניתן להאזין לרדיו סול באפליקציית רדיו סול ישראל או באתר האינטרנט radiosol.co.il. רדיו סול COIL, הרדיו של ישראל. עמותת קול נותן, המרכז לסיוע חברתי. עמותת קול נותן מסייעת למשפחות נזקקות, חיילים בודדים, נוער, נוער בסיכון, אנשים עם מוגבלויות וצרכים מיוחדים. העמותה מקימה תוכניות סיוע והשרה בתחום התקשורת והמוזיקה ומקרבת בין תרבויות במגזרים השונים. תרומתכם קטנה כגדולה יכולה לסייע לאלפי אנשים. לתרומות חייגו עוד היום 03-677-3636. עמותת קול נותן, המרכז לסיוע חברתי. קול נותן, המרכז לסיוע חברתי. תפסיקו לנסות לעזור לי, אני גם ככה מקרה אבוד. מנסה לחפש את עצמי ורק הולכת יותר לאיבוד. נשארתי פה לבד בביתי הקט, אף אחד לא מכיר אותי, אפילו לא אמרת אולי בעצם. אז גלי לי כי אני כבר לא יודעת. עוד אחת
השארתי פה לבד.
Off the pump, off the thing, the blood that I'm pumping away. If I pump blood in the sunshine, and you wear a leather box with azaleas, and I pump more blood, and it seeps through my skin, will you adore the river, the stream, the trickle, the tributary of my heart, as I pump more blood, and it seeps through my skin, will you adore the river? The stream, the trickle, the tributary of my heart. If I'm pumping blood like a common state worker, if I waggle my ass like a dog prostitute, you think less of me. Coagulating heart wag on my ass like a dog prostitute. Coagulating heart, pumping blood. Come on, James. Top me off as I deepen a curtsy while you yell out mercy. We grow apart. Would you rip and cut me? Use a knife on me. Be shocked at the boldness, the coldness of this little heart. Tied up in leather, would you take the measure of the blood that I pump and the manic confusion of love? In the end, it was an ordinary heart. Jack, Jack, Jack!
feature, supreme violation over. Jack, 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 I beseech you, I call out your name. Blood in the foyer, the bathroom, the tea room, the kitchen, and knives played, I swallow. Your shop is cut like a colored man's dick. Blood spurting from me. Blood spurting from me. Oh, Jack. Oh, Jack, I beseech you. Didn't it end? It was an ordinary heart. In the end, it was an ordinary heart. Puffing blood. Space. The Ace of Space.